שלום, נלמד היום איך לעשות כפולות של מספרים מעל 6. דוגמה, ניקח את האצבע הזאת, 6, כי אם אנחנו סופרים מההתחלה זה 5, 6, 6 כפול 6, 1 כפול 1 ועוד 1 זה 20. בשאר האצבעות אנחנו רואים שזה 4 כפול 4, שזה יוצא 4 כפול 4, 16, 16 ועוד 20, זה 16 ועוד 20 יוצא לנו 36. בואו נעשה 6 כפול 7, 6 כפול 7 זה 1, 2, 3, 30, 30 ועוד 4 כפול 3 זה 30 ועוד 4 כפול 3, 12, 30 ועוד 12 יוצא לנו 42. 6 כפול 7 זה 42. נעשה משהו שונה קצת, 9, אנחנו יודעים למה 9, כי אם אנחנו עושים מספר מהיד הזאת, כפול 6. אז יוצא לנו ש4, יש לנו 4 פה, 5, זה 50, 4 ביד הזאת ו1 סגור, זה יוצא 1 כפול 4 זה 4, 50 ועוד 4, 54. זה השיטה.